הוא יודע וכולם יודעים שזה כבר הבקענו 31 שערים, אז זאת אומרת מגרש קטן שהוא יהיה תקפי כמה שיותר והקהל יהיה הגנתי, אז זה מה בואו נאחל לכם שתנצחו, במידה שאתם עוברים את השלב הזה, את מי היית רוצה לפגוש בשלב הבא? את האמת, כולם דיברו לפני זה על בית"ר ירושלים וגם מחוץ לנצרת אנשים, ואני רוצה את בית"ר ירושלים רק בגלל שאני אוהב את הקבוצה הזאת. תצטרכו לשפץ את המגרש החדש ביוש. לא חשוב איפה שנשחק, זה לא חשוב, אפילו בטדי, אבל את האמת אני אוהב את הקבוצה הזאת. אז אני מאחל לכם בהצלחה ושנוכל בשבוע הבא לדבר כאן גם יצחק סולומון ונוכל לספר, ראיתם איזה הפתעה, אז בהצלחה שיהיה לכם. תודה רבה. ועכשיו לאורח שלנו זקי אהרוניאן, מאמן הפועל אסיה גלבוע, נכון? תיקנת אותי קודם, אתם שנה ראשונה בליגה ב', אז איך המרגש בליגה הזאת? בסך הכל זו ליגה הרבה יותר רצינית מאשר ליגה ג', נכון? אכן. עליתם בסערה מליגה ג' בצורה מאוד משכנעת. אנחנו שנה שעברה כבר במחזור ה-16 או 17, אפשר היה לסמן אותנו כעלינו. זו שנה ראשונה שלנו בליגה ב'. להרבה מאוד שחקנים בכלל בתוך הקבוצה היום, זה גם פעם ראשונה שהם משחקים בליגה ב'. ואם אתה שואל אותי אם ישנו הבדל בין ליגה ג' או לליגה ב', ישנו הבדל, אבל הוא לא משמעותי. חשבתי שהרמה היא הרבה יותר, יש ביניהם הבדלים, אבל אני לא רואה את זה. כן. ספר לנו ממי מורכבת הקבוצה, איזה שחקנים, יש שמות שם מוכרים? כן, כמובן. לגבי הצפון ישנם שמות מוכרים. משחקים שם שחקנים שבעבר שיחקו בעפולה, כמו אלבאס, כמו אחים סילקו, כמו יניב, עוד אחד או שתיים אולי שכרגע אני לא הזכרתי את שמם, כמו שרון כץ. שחקנים מקומיים, מהגלבוע, מהתענכים? ישנם שם שחקנים מקומיים, כן, ישנם פוגל יוסף, אורן דוד, אסי דוד, שהוא למעשה תושב המקום שהוא שיחק בעבר בעפולה. ויש גם את מיקו אבדלקאדר, שהוא תושב נצרת עילית. איפה אתם משחקים? במגרש הביתי שלכם? זה הדבר אין להם מגרש ביתי. אין לנו מגרש ביתי, וזה הדבר שמאוד הקשה והפריע. הקבוצה שפעם ראשונה עושה היסטוריה, עולה לליגה ב', יישוב כמו הגלבוע, שהמגרש הוא נמצא בתוך התענכים, יש לו איזשהו אפקט משמעותי מאוד אם זה היה מגרש ביתי. לכל האזור. ואין לנו אותו. לא שבעפולה אנחנו לא מרגישים טוב, אנחנו מרגישים טוב מאוד בעפולה. אז מה אתם עושים משבת לשבת? אנחנו משחקים בעפולה. אנחנו מתאמנים במגרש שלמעשה הוא גם כן אחד הסיבות שמאוד קשה להכין קבוצה, ואפילו להתאמן, אין את החשק לשחקנים שם, זה במגן שאול. הם מגיעים בשבת לעפולה. אז יש במצב כזה טעם להחזיק קבוצה, או שאתם אומרים אהבת המשחק מחזיקה אותנו? לא, יש טעם, תראה, זה עניין של מדיניות. הגלבוע היה צמא קצת לספורט ולכדורגל בפרט. לפני שנתיים החליטו שהם מקימים קבוצה בליגה ג', זה היה ראש המועצה דני עטר, הוא תמך, הוא עזר שם. נפתחה הקבוצה, שמח שעלינו לליגה ב'. יש איזושהי כוונה לפתח את האזור. המגרש עדיין, כרגע בשיפוצים, אני מאמין שתוך שבועיים שלושה אנחנו נחזור לשחק במגרש. ויש טעם, יש גם בית ספר לכדורגל, יש קבוצת ילדים, יש קבוצת נערים שכרגע הקמנו אותה רק השנה. אני מקווה שבעתיד זה יהיה הרבה יותר טוב, גם יותר קל, כי מאוד קשה עכשיו. בסך הכל אין לכם טענות לראש המועצה, שאני מבין שהוא הספונסר העיקרי של הקבוצה שלכם. הוא הספונסר היחידי של הקבוצה. וטענות אין לנו. מי שרצה קבוצה בליגה ג' זה היה דני עטר. הוא דחף, הוא גם הביא אותי וביקש ממני לבוא ולעשות את כל הפרויקט הזה, וזה פרויקט, ביישוב כזה קטן זה פרויקט. כן, סליחה. לא, מי שלא מכיר איך נעשה את העבודה שם, אבל זה מאוד קשה. יש לכם מטרה בסוף השנה להמשיך ולעלות הלאה, או להתבסס, כמו שאומרים תמיד, ולראות מה המטרות הרחוקות שלכם? המטרה הראשונית שלנו הייתה השנה, להתבסס מרכז טבלה, וזה כבר לא משנה אם זה 6 או 4 או 5, להכין איזשהו שלט, איזשהו קאדר, שאפשר לדבר במידה ויהיה תקציב, וידברו על תקציב, ויתנו ויעזרו. אני מאמין שהקבוצה הזו עם השלד הקיים, בתוספת של 2 שחקנים טובים, יכולה גם כן, כמו שראיתי את ליגה ב', יכולה להם על הצמרת של ליגה ב'. וצריך להזכיר שאתם יצאתם לשחקן צעיר, סגל ויצמן, נכון? יצחק סולומון? הלך למכבי חיפה, בחור מוכשר, אני יודע שהיה בנוער אצלכם, והיום במכבי חיפה. נכון. ואולי גם תייצאו קבוצה טובה בעתיד, אז אני באמת מאחל לכם ונקווה שנערך אותך כאן בנסיבות עוד יותר שמחות, שזכיתם בתואר, עליתם, ואנחנו שמחים בכל הצלחה של האזור הזה. עד כאן החלק הזה, תודה רבה לקאסם דבור, בהצלחה למכבי חינצל בשבת מול הפועל אשקלון, תודה רבה לך זקי אהרוניאן, תודה לכם שהגעתם לאולפן, ועד לקטע הבא, מעברון קצר. וביום שלישי הקרוב יערך במסגרת הליגה הלאומית ב' בכדורסל דרבי העמקים, בית"ר מגדל העמק מול הפועל עפולה.
שתי הקבוצות האלה נוצחו השבוע, מגדל העמק נגד הפועל חיפה ברוממה, והפועל עפולה נוצחה בביתה מול מכבי חיפה. קודם כל, יצחק סולומון, אני רוצה לשאול אותך, מה עושים שני הפסדים כאלה לשתי הקבוצות לקראת הדרבי, לדעתך? זה יהפוך את המשחק למותח יותר, לחם יותר. מגדל העמק עם 4 ניצחונות, הפועל עפולה עם 3 ניצחונות, שתי הקבוצות בתחתית. כל ניצחון, כל קבוצה שתנצח תקבל המון אוויר לנשימה. בכלל המצב בתחתית שם ממש מסע צפוף. הפועל צפת, על אף שהורידו ל4 נקודות, זכתה בעוד יש לה 4 ניצחונות, וגם הפועל חיפה, 5 או 4 לפועל חיפה. 5 לפועל חיפה. אחד צפוף מאוד בתחתית, כל תחתית צפונית. כן. אז בואו נראה תכף ונשוחח על הנושא הזה עם אחד האורחים שלנו, קודם כל האורחים שלנו באופן, אמיר הירשברג מצד ימין, כדורסלן בית"ר מגדל העמק, שלום לך. שלום. וגם סמי קרן, מאמן הפועל קריית טבעון בכדור מים. מיד נחזור אליך, ואמיר הירשברג. לקראת הדרבי, אתה משחק עוד במגדל העמק, שחקת בעפולה, מה אתה אומר אחרי שני ההפסדים האלה, מה עומד לקרות ביום שלישי? ניצחון ברור למגדל העמק, אם לא הייתי בטוח בזה אז לא הייתי ספורטאי, אבל משחק קשה, משחק מותח, לחימה, ניצחון, קבוצה שתנצח זה כמו 2 ניצחונות שווה. אני מאמין שמגדל העמק תנצח. כמו ששאלתי את יצחק סולומון, מה זה עושה לשחקנים, הפסד כמו שאתם הפסדתם ביום שלישי? מבחינה פסיכולוגית, איך הם מתכוננים למשחק הזה? תראה, זה קצת מלחיץ את המערכת, אנחנו שוב נמצאים עם הגב לקיר, אנחנו יודעים שאין ברירה אלא לנצח. אני מקווה שההפסד להפועל חיפה, עם כל המשתמע מכך, יעשה רק טוב למגדל העמק, כי אין לנו ברירה אחרת. סך הכל כבר שכחתם מתי ניצחתם פעם אחרונה? לא, אני חושב שבמשחק האחרון, בסוף הסיבוב הראשון ניצחנו, זה קצת היה מזמן, אבל אני מקווה שנזכר השבוע. מה בעצם, בהשוואה לשתי הקבוצות, מגדל העמק ועפולה, איפה הנקודות התורפה של שתי הקבוצות, לדעתך? איפה המעלות של שתי הקבוצות? ומה כל קבוצה צריכה להתמקד לדעתך? אני מעדיף לדבר על מגדל העמק, אני יודע שהמשחק הקבוצתי שלנו במגמת עלייה. אם אנחנו נשחק קבוצתי ונפרגן אחד לשני, ניתן את האקסטרה פרס. הם משפטים קצת דיפלומטיים, אני מכיר אותם. בוא נהיה יותר עניינים. זה העניין שלו, אם אנחנו נשחק ביחד, אין שום סיבה שלא ננצח. שיחקנו נגד הפועל תל אביב, הקבוצה הכי טובה בליגה, 30 דקות, אחד בשביל השני, היינו איתם בתוצאה צמודה. ב10 דקות האחרונות, כשכל אחד רצה להיות זה שנצח את המשחק, הפסדנו. לכן, אם אנחנו נשחק ביחד, אין שום סיבה שלא ננצח. כן, מלבד כדורסל נטו, אנחנו שומעים על כל מיני בעיות מסביב בבית"ר מגדל העמק, אם זה כספיות, אם זה מעשה שטס לחוץ לארץ באמצע העונה ולא מופיע, אם זה הנהלה שרוצה להחליף זר והמאמן מטיל וטו. כל הדברים האלה עשויים לפגוע בכם בסופו של דבר. נכון, היו מספר בעיות. זה המקום גם להגיד מילה טובה להנהלה, שאני אישית הייתי עד במהלך שבוע שלם למאבקים שלהם בגורמים בעירייה כדי לתת שקט לשחקנים. הם רצו ועשו מלחמות וקיבלנו את כל הכספים. אנחנו צריכים לשים את כל הבעיות בצד, אין ספק שזה משחק מכריע, ועם הבעיות הכספיות וזרים ומאמן, צריכים לשים את הכל בצד ולנצח את המשחק. איפה יעמדו שתי הקבוצות האלה אחרי המשחק הזה בהמשך המאבק בליגה? כמה זה יכול להשפיע על מאבק ההישרדות בליגה לדעתך? קבוצה שתפסיד תהיה במגמת ירידה, הסיכוי שלה להישאר יהיה מאוד קטן, לכן אני רוצה להיות בצד שמנצח ולא... עפולה עוד יוצאת לכרמיאל וכרמיאל מגיעה אליכם. נכון. מה שהופך את הסיכויים שלכם למעט יותר טובים. נכון. אנחנו גם 4 ניצחונות, יש לנו יותר ניצחונות מאשר לעפולה, אנחנו גם קבוצה יותר טובה אני מאמין, ככה שאני מקווה באמת שההישארות שלנו תהיה ממש טובה בדקה ה-90. אתם סופרים את צפת, צפת משהו מוזר התרחש, דיברנו על זה לפני דקה. הורידו להם 4 נקודות, ייתכן שיחזירו בסוף העונה אם ישלמו את הכספים שהם חייבים, אבל הם כבר צברו 4 ניצחונות והם ממש קרובים לברוח מהתחתית על אף הנחיתות בנקודות מהקבוצות האחרות. נכון, אנחנו גם לא... סופרים אותם? אנחנו מה שנקרא מאוד סופרים, אנחנו גם לא בונים על 4 נקודות כי סיכוי גדול שיחזירו להם. זאת אומרת, אם הם יוכיחו שהם שיפרו את המצב הכלכלי שלהם ויחזירו חובות, אין סיבה שלא יחזרו להם את 4 נקודות. בצפת משחקים עם 2 זרים ו2 מתאזרחים. אנחנו נדאג לעצמנו. שיפרו שם את הקבוצה, בנו קבוצה טובה, שאני מאמין שתגמור עם יותר ניצחונות מאשר מגדל העמק ועפולה. יש להם שחקן שם בשם אוסנקו, שהוא היום לדעתי בראש הקלעים של הישראלים בליגה הלאומית ב', שחקן שאגב חתום במכבי קריית מוצקין לשתי העונות הבאות. גרוזיני, שחקן נבחרת מגרוזיה. נכון, וגם עוד אמריקאי. עכשיו, בעצם באיזה כושר נמצאים כרגע הזרים שלכם? יש לנו זרים טובים. אם הם ידעו להשתלב עם הישראלים בקבוצה ולפרגן אחד לשני,
אנחנו קבוצה טובה. אם ניקח את זה לצד השני ולא תהיה כימיה עם הזרים, אנחנו בבעיה. אפרופו זרים, מדברים על זה שהם לא כל כך אוהבים את המשחק הקבוצתי, דואגים רק ליכולת האישית שלהם, זורקים, בלי תרגילים. טוב, בואו נוותר על התשובה כאן, יצחק סולומון, כי אנחנו זמננו קצר. רק מילה אחת, אם דיברנו על בית"ר מגדל העמק, אז למאמן אמנון ישכיל מגיע מזל טוב, נודע לו השבוע בת בכורה. זה הזמן להגיד מזל טוב, באמת. אז לך אמנון ישכיל מכל הצוות כולו, בהצלחה והרבה נחת עם השמחה הזאת. אז עד כאן תודה לך אמיר, אתה נשאר איתנו להמשך, וסמי קרן. כדור מים, אנחנו מאוד שמחים לארח אותך כאן. הפועל קריית טבעון זה שם עם המון היסטוריה בכדור מים, גם מי שלא כל כך מתעניין במקצוע הזה. אז בוא תספר לנו במרתק, כי אנחנו בהחלט בענף ספורט שלא זוכה להרבה חשיפה, ואתם שניכם, גם אמיר וגם סמי, תהיו איתנו עכשיו בניחוש הטוטו השבועי שלנו. בואו קודם כל נראה מה עשו בשבוע שעבר בני בק ויוסי עמוס, שהיו האורחים שלנו כאן באולפן. ובכן, 3 ניחושים לבני, 2 ניחושים ליוסי, בלי ספק הצלחה מאוד מוגבלת, אבל בואו נראה מה יעשו השבוע אמיר הירשברג כדורסלן וסמי קרן איש כדור מים. בואו נראה משחקי גביע המדינה, אתם תענו לי בזריזות 1, 2 או X לפי בחירתכם, והצופים יראו את זה על המסך. בית"ר כפר סבא, פועל בית שאן. 2. X. מכבי פתח תקווה, מכבי כפר כנא. 1. X. מכבי אחי נצרת, הפועל אשקלון. 1. 1. סמי. פועל מגדל העמק, בית"ר חצור. 1. 1. סמי 1. בני סכנין, הפועל באר שבע. 2. 1. סמי 1. מכבי חיפה, מכבי נתניה. 1. X. וזה הניחוש של אמיר הירשברג וסמי קרן, האורחים שלנו כאן בחלק הזה באולפן, ובואו בשבוע הבא נעקוב, נראה מה אתם עשיתם. פרס אולי לא יהיה, אבל נראה אם אתם תשברו את השיא, שעומד כרגע על 4 ניחושים, ועשו את זה כמה אורחים שלנו. ועכשיו לחידה של הדמות המובנת על המסך, בואו נראה מי... ומכאן הנושא המרכזי במהדורה שלנו, כדורסל. יום שלישי הקרוב יערך המחזור האחרון בליגה הלאומית ב' בכדורסל, ובו נוצר מצב נדיר בטבלת הליגה, כאשר לא פחות מ4 קבוצות במספר זהה של נקודות, ומתוכן 2 קבוצות מהאזור שלנו מעורבות בסכנת הירידה. יצחק סולומון, תנסה קצת להבהיר, יש לנו מצב מאוד מאוד נדיר, מיד נראה אותו גם על המסך. כמו שאמרת, מצב נדיר, אפילו זקני העמק לא זוכרים כזה מצב. תכף נראה את הטבלה, מהמקום ה-11 הפועל צפת, 12 מכבי כרמיאל, 13 מגדל העמק והאחרונה עפולה, לכולם 32 נקודות, 7 ניצחונות, 18 הפסדים, ונראה מה יהיה ביום שלישי הבא בלילה. נשאיר את המצב הזה על המסך, תנסה קצת להראות לנו מה קורה בין הקבוצות, למשל, נזכיר בעצם מה המשחקים שמתקיימים ביום שלישי. גבעתיים מארחת את הפועל צפת, רחובות את מגדל העמק, הפועל עפולה בבית עם קריית גת, משחק די נוח מבחינתה, כרמיאל עם מכבי חדרה, גם משחק די נוח. מי בבית? בבית, נכון, בין 2 קבוצות האזור שמעניינות אותנו, מגדל העמק ועפולה, היתרון הוא למגדל העמק שגברה פעמיים על הפועל עפולה, וכדי שהפועל עפולה תישאר בליגה היא צריכה שמגדל העמק תפסיד, והפסד נוסף של או צפת או כרמיאל, כמובן היא צריכה לנצח את קריית גת בבית, ומגדל העמק צריכה לנצח כמובן ולצפות להפסד של כרמיאל או צפת. מה שלא ראינו למסך, וכדאי להוסיף שהפועל חיפה נמצאת בנקודה אחת יותר מעל 4,000, ויחד איתה גם מכבי חדרה, כלומר ל-200 נקודה אחת, וגם הם שם בתוך הבלגן, אבל מצבם יותר טוב. מצבם יותר טוב. אז בואו נראה מה אומרים האורחים שלנו כאן באולפן. שלום לאמיר הירשברג, כדורסלן, בית"ר מגדל העמק. ערב טוב. שלום. ואריה פרל, חבר הנהלת הפועל עפולה. ערב טוב. שלום. אז מה, קודם כל השחקנים, מה קורה? איך אתם מתכוננים למשחקים כאלה? אין יותר מדי איך להתכונן למשחקים האלה פרט לאימונים השגרתיים. כל שחקן יודע בדיוק מה המצב של הקבוצה, מה עוד צריך לעשות. הגענו לרגע האמת. הגעתם כבר כמה פעמים השנה לרגע האמת ולא עברתם אותם בהצלחה. זה היה לפני כרמיאל בבית שאחתם לגמור את הסיפור, זה היה השבוע מול קבוצה שאיבדה עניין בליגה. נכון, אני מסכים איתך. הגענו לכמה משחקים, כמו כרמיאל לדוגמה בבית, שאם היינו מנצחים אז כבר היינו מבטיחים את ההישארות בליגה. השבוע לדוגמה שיחקנו עם בת ים והפסדנו עם הבאזר. למזלנו יש לנו עוד רגע אמת אחד, שאנחנו יכולים לנצח בו ורוב הסיכויים להישאר בליגה. אני מאוד מאמין ומאוד מקווה שהפעם
אנחנו לא נפשל כמו בפעמים הקודמות. עכשיו מזל שלא קיבלתם כיסא על הראש ממישהו ששבר כיסא, אז איך מגיעים למצב כזה? אתם באמת בשלב מסוים בעונה אתם נראיתם ככה רחוקים מהתחתית, אבל התדרדרתם לאט לאט. כן, הייתה איזושהי מפולת של רצף של מספר משחקים שבהם הפסדנו, הפסד גרר הפסד, המערכת נכנסה ללחץ ולצערי גם לא יצאנו מזה, אבל כמו שאמרתי, בשבוע הבא הזדמנות לצאת מזה. היתר, הפועל עפולה הולכת לרדת לליגה שלישית, זה כבר מתחיל להיות, ירדתם, עליתם, מה קורה, איך מתכוננים בקבוצה למצב כזה? אנחנו הערכנו מתחילת העונה שזה עלול לקרות העניין הזה, והאמת היא שאני לא נבהל מזה, כי עפולה כבר הייתה בכל הליגות והיא עלתה וירדה, ואני מקווה עדיין שזה לא יקרה, אבל אנחנו מתאמנים בצורה רגילה, ואין שום הערכות מיוחדת, כי אנחנו, להערכתי, לא כל כך תלוי בנו המצב. אני מעריך שאנחנו ננצח בבית, אבל זה לא מספיק לנו, אנחנו צריכים לצפות לתוצאות אחרות, ואנחנו נראה מה שיקרה. אני חושב שלפי חומר השחקנים של עפולה והכוונות ערב תחילת העונה, כמו שאמרת, עצם זה שהגעתם למצב שאתם עוד נלחמים, זה הישג בשבילכם. שיש לכם עוד סיכוי להישאר בליגה. זה נכון, אנשים לא ציפו, אבל הערכה שלי הייתה תמיד שעם קבוצה על בסיס מקומי, רמת ההישגים עולה, ומסתבר שזה היה נכון שאנחנו הצלחנו לנצח במספיק משחקים בשביל להגיע למצב הזה שאנחנו עדיין עם יכולת הישרדות, ואנחנו הפסדנו משחקים שלהערכתי יכולנו לנצח בהם והמצב היה יותר טוב. אנחנו עדיין לפני המשחק הזה, הגורלי ביום שלי, המחזור זה הגורלי, אבל אתה כחבר הנהלה, שאלה שמעניינת אותי, איפה החלק שלכם? אני כבר דיברנו על זה מספר פעמים, אורחים פה באופן. הגעתם למצב שהולך משחקים 7 או 8 שחקנים במשחק, הזרים ברחו לכם באיזשהו שלב וניסיתם להחזיר אותם, החלפתם מאמן. איפה החלק של ההנהלה במהומה כזאת? החלק של ההנהלה מורכב מאוד בעניין הזה. הקבוצת הפועל עפולה סובלת עדיין מהשנה שהייתה בלאומית א'. החובות הגדולים של הקבוצה... זה היסטוריה. החובות הגדולים היסטוריה, זאת אומרת, אתה לא יכול כשאתה חייב מעל 1,000,000 שקל, אז אי אפשר לקצץ. עדיין? למה אתם חייבים? לא, אני אומר, אתה מתחיל עונה עם חוב מעל 1,000,000 שקל, אז קשה מאוד לצפות לדברים טובים, כי זה יותר מכל התקציב השנתי של האגודה. אז מה שעשינו, קיצצנו את התקציב בצורה דרסטית, ועקב כך יש מצב שלהערכתי עד סוף השנה הזאת אנחנו נגיע למצב שנוכל לתפקד מבחינה כספית כמו שצריך. כמה עומד הגירעון כרגע? הגירעון לטווח הקצר הוא עומד על משהו כמו 150,000 שקל עד סוף השנה שאנחנו אמורים לשלם את זה, והיתר זה פרוס לכמה שנים שזה כבר לא יעיק על הקבוצה. אנחנו שומעים שערב תחילת העונה עשיתם הסדר שכל חבר הנהלה מאמץ שחקן, הוא אחראי לשלם לו משכורות. זה נכון, כל חבר הנהלה משלם... אבל היו חברים שלא עמדו בהסכם. היה לנו מקרה אחד לי זה נודע קצת מאוחר, כי אם נודע לי בזמן, אז יכול להיות שגם המקרה הזה לא היה קורה. והיה לנו פאנצ'ר בעניין הזה. אבל זה קורה, תראה, קשה מאוד לבוא בטענות לאנשים שמוציאים כסף מהכיס, שהוא לא הוציא את כספו, זה כספו בכל זאת. אני לא יכול לבוא לאף אחד בטענות. אני חושב, כן, סליחה, בבקשה, אתה רוצה להשאיר את המשפט? צריך לראות את החלק היותר מלא בכוס, שיש 4 או 5 שכן עמדו בזה ושילמו מכיסם משכורת כל אחד לשחקן אחר, ועד היום עושים את זה. במידה שחס וחלילה תרדו ליגה, האם תשתנה הקונספציה בקבוצה רק לקבוצת נוער או בתוצרת מקומית, או שתישארו עם אותה מטרות לחזור חזרה לליגה הלאומית ב'? אנחנו כרגע עומדים במצב שיש לנו 5 שחקנים בנבחרות נוער, קדטים, טרום נוער, והעבודה שנעשית היום לטווח ארוך. אנחנו גם מזינים הרבה מאוד קבוצות באזור עם שחקנים עפולאיים. כמו אמיר למשל, אמיר שלא... אמיר, אז מה, באמת אני רוצה לקטוע אותך פה אמיר, אז מה, אתה היית בעפולה ואתה במגדל העמק ואתה גם אלה בסכנת ירידה וגם אלה בסכנת ירידה, אז מה? לאיפה תחזור? כרגע אני במגדל העמק וטוב לי שם, ואני צריך לדאוג קודם כל שהקבוצה תישאר בליגה, כי... ונשארתם בליגה ואתה הולך למרכז. אני עוד לא הולך למרכז, זה סתם איזושהי מחשבה שחלפה, אבל
כרגע... תגיד שהעיתונאים הוציאו דברים מהקשרם. אז על העיתונאים שלנו אני לא יכול להגיד דבר כזה, אבל כרגע באמת מה שמעסיק, כן, כרגע מה שמעסיק זה רק להישאר בליגה, ואני באמת לא פוצל שום אופציה להישאר בעונה במגדל העמק, לא משנה באיזה ליגה היא תהיה, כי אני חייב לאנשים שם להנהלה הרבה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, מדברים על זה שאין לכם מספיק ספסל, אין שחקנים שיקומו מהספסל. היה לכם בחור בשם גור פורט שאצלכם לא שיחק והלך להפועל עפולה והוא מככב שם, הוא מוביל את הקבוצה. פורט לא יכל לעזור למגדל העמק? ראשית זה נכון, אין לנו ספסל, אבל זה כתוצאה מהתקציב הנמוך, ועם זה הלכנו למלחמה וידענו שזאת תהיה הבעיה. עם גור פורט היו מספר בעיות לאו דווקא מקצועיות, שלקח המאמן אמנון יסקיר, לקח החלטה ללכת או להמשיך במלחמה בלעדיו משיקולים שלו. אני מעריך מאוד את האומץ, אבל אל תשכחו שכשהוא שחרר את גור פורט הוא מיד הביא את ארז גולדשמיט, שחקן ותיק הרבה יותר, עם הרבה יותר ניסיון, ככה שהוא לא סתם שחרר שחקן, הוא הביא שחקן על הגב שלו, וכל הכבוד לו על אותה החלטה אמיצה, למרות שגור מצליח בעפולה, ואין לי ספק שהוא יכל לעזור גם לנו. אגב גור פורט, יצחק סולומון, במקרה הייתי את גור פורט בכרמיאל, ושם רונן גל לא פחד ברגעים שהמשחק היה די שקול, פשוט עשה לו סדרת חינוך בגלל התנהגות על המגרש, והוריד אותו לספסל עד סיום המשחק. והייתי מלא הערכה לרונן למרות שהוא נצח במשחק. אני מבין שיש שם בעיות לא רק מקצועיות, אבל לא זה הנושא שלנו. אני הייתי רוצה את ההתייחסות שלכם, אם אפשר, באמת, זה קשה, אני יודע. תנסו להעריך את מה צפוי בארבעת המשחקים האלה. קודם כל, אתם בבית נגד רחובות. קבוצה, אתם בחוץ נגד רחובות, בבית שלהם. קבוצה שראיתי אותה השבוע בחיפה, כמעט חוליה שם טרגדיה ברומנה, בסופו של דבר נוצחה לה קבוצה טובה מאוד. מה אתה מרגיש שיכול לקרות שם? זו קבוצה טובה שניצחנו אותה אצלנו בבית. עכשיו כל מיני קלישאות של קבוצה שגמרה את העונה, או שיחקנו נגד בת ים. זו קבוצה ששחקן 7 שחקנים כל המשחק ונלחמה וזנקה על כדורים וקיבלו פועלים טכניים כי הם מאוד רצו לנצח. אני מאמין שרחובות ישחקו באותה צורה בדיוק. אנחנו רוצים יותר לנצח, ומגדל העמק תנצח את המשחק הזה. צפת גבעתיים, בגבעתיים. אני מקווה שגבעתיים יעלו לשחק ולא... הם ניצחו בחדרה בלי בלוקנן, אם אני מבין נכון. נכון, אני מאוד מקווה שהוא ישחק ושהם ינצחו עם קבוצה הרבה יותר טובה מצפת, יש להם אולם ביתי, אני מקווה שצפת יפסיד. עפולה בבית, מול קריית גת, ינצחו. ינצחו, וכרמיאל בבית מול חדרה. זה פה טיפה צריך להיזהר, כי על פניו כרמיאל ברצף של ניצחונות, אבל חדרה הם יפסידו, הם נכנסים לאיזושהי טבלה פנימית עם עוד 4-5 קבוצות, ואני מאמין שהם לא ירצו להיכנס לטבלה פנימית, ככה בסוף עונה הם ירצו לגמור אותה חלק, חדרה קבוצה יותר טובה. הערכה שלך, מי תרדנה? אני לא יודע מי תרדנה, אני יודע שמגדל העמק תישאר. בוא נגיד שיורדת אחת כבר ירדה, והשנייה מבין מגדל העמק ועפולה. שתבין, עפולה תלת במגדל העמק, עפולה הסיכוי שלה להישאר זה רק אם מגדל העמק תפסיד. אז מגדל העמק תישאר, כי היא תנצח. לדעתי... מה נראה לך שיקרה? הוא אמר כבר שעפולה תלויה במגדל העמק, וזה כמובן נכון. לצערי אני צריך לצפות שמגדל העמק תרד, זה דבר שמאוד לא הייתי רוצה. אנחנו רואים שהטבלה מורכבת מחדרה צפונה, גם מבחינת הטבלה, כל הקבוצות הצפוניות שקועות, וזה דבר שצריך לתת עליו את הדעת בעתיד. בקיצור, אנחנו חוזרים לימי רומי העליזים, שם האחים נלחמו מהעמק אחד נגד השני, ואין ברירה, ויהיה קשה מאוד ולא נעים ביום שלישי הקרוב. אז אני צריך לקוות שמגדל העמק תפסיד, כי אם מגדל העמק תפסיד, בכל מקרה שאם עפולה תנצח, היא תישאר בליגה בטבלאות פנימיות שערכנו. אני לא בטוח שהצופים שלנו הצליחו לעקוב אחרי הבלגן הזה, אבל באמת מסובך, אני לא זוכר מצב כזה בליגה, אני מאחל לשניכם הצלחה, אנחנו צריכים אתכם בליגה בבחירה כמה שיותר. אז בואו נראה מה אתם עושים עם טוטו. טוטו זה לא מדבר מעניין, ובשבוע שעבר היה לנו כאן את יוסי בן פוסי, מנהל מחלקת הנוער בבית שאן, ואלי לוי, מאמן הפועל נצרת עילית. הנה הניחוש שלהם, ויוסי בן פוסי, שוב, הצטרף לשיאנים עד עכשיו, 5 תוצאות נכונות. הוא לא יזכה בפרס, כי אמרנו שרק מי שיזכה ב6 ניחושים, ובואו נראה מה עושים אמיר הירשברג, כדורסלן בית"ר מגדל ואריה פרל, חבר הנהלת הפועל עפולה. אנחנו נעשה את זה בזריזות, 1, X או 2, ובואו נראה על המסך. אמיר תמיד ראשון, אריה שני בזריזות. בית שאן, כפר סבא. אמיר. 1. אריה. X. נתניה, מכבי כפר כנא. אמיר. 1. אריה. 1. נצרת עילית, מכבי עפולה. 2. ואריה. 2 גם. הפועל כפר כנא, מכבי אחי נצרת. 2. 2. וטורן, ומג'דל כרום. X. X. והפועל מגדל העמק.
הפועל בן מהל? אחד. 1. יפה. תודה רבה לאמיר איזברג, כדורסלן בית"ר מגדל העמק, ואריה פרל, חבר הנהלת הפועל עפולה. בהצלחה לשניכם, ועד כאן הקטע הזה. ומכאן לנושא אחר וחדש בתוכניתנו. ועכשיו אנחנו באולפן כאן עם שני ספורטאים, איתן טייב, כדורגלן הפועל בית שאן, בינתיים נראה, אולי קראנו משהו אחר, שלום איתן. שלום. ואמיר איזברג, כדורסלן, תכף נשמע איפה בעונה הבאה, הרבה שנים כאן בעמק, שלום. טוב. איתן טייב, נתחיל איתך, אתה עדיין כדורגלן בכיר, הפועל בית שאן, לפחות היום יום חמישי, קראנו בעיתונות, אני לא יודע כמה זה נכון, בוא תאשר או תכחיש, אתה ברשימת העברות? טוב, אני כמוכם גם קראתי את הדבר הזה. אני חושב שנכון שדרשתי מהנהלה להציב אותי ברשימת העברות עקב כל הבעיות שמסביב לקבוצה, ועקב כל הבעיות האלה אני כבר רואה את עצמי מחוץ למערכת, אם זה לא יסתדר העניינים ממש מהר. אתה לפני כ3 שבועות, חודש ימים, באמת היית ממש עם רגל וחצי בחוץ, כבר דובר עליך כמי שיהיה באחד בקבוצות במרכז הארץ, וחזרת בעצם, הייתה תחושה שאתה חוזר לקבוצה, פתאום כל הבעיות האלה בעצם הביאו אותך לתחושה שונה, אני מבין, נכון? נכון, היה משא ומתן עם קבוצות גדולות בארץ, אבל היה כמה פקקים קטנים שלא הסתדר העניינים, אבל... פקקים זה כסף? גם היה דיבור לכל העניין הזה. אני חושב שחיכיתי לראות עם המערכת שמאוד חשובה לי, זאת קבוצה שאנחנו גדלנו בה וזה סמל שלי, אבל שאתה רואה עכשיו את כל הבעיות האלה, אז אני מחפש אלטרנטיבה. אתה יודע, הוא לא היחידי, גם מאיר כהן היה פה והתלונן ואמר כמוך, גדלתי שם, אבל יש משכנתה ויש משפחה ויש ילדים, והעיר זה העיר, אבל צריך גם לדאוג למשפחה. טוב, אני בטוח שלא יפרט לך לגבי משכנתות אבל אני אגיד לך דבר אחד. אני חושב שיש בעיה קשה היום בקבוצה, הקבוצה נמצאת בפיגור אדיר, אם זה בהבאת שחקנים, אם זה במחנה אימונים, אם זה בכל מה שקשור עכשיו בקבוצה שמתנהלת בליגה לאומית, יש בעיות. כרגע אני חושב שאני צריך לחפש את עצמי, לחפש לי קבוצה, לראות מה טוב לי מצב אחד אני לא מבין, הקבוצה באמת היום במצב כספי גרוע מאוד. מצד שני אתה שומע שמביאים את בלבול ומביאים פה ומביאים, זה לא שחקנים שמשחקים עבור גרושים. שחקן כמו בלבול הוא מקבל משכורת די יפה אם הוא חותם בבית שאן. יש עוד כמה שחקנים כאלה. אז איך חותמים שחקנים כשאין כסף? אני לא מבין. חותמים מה? באוויר? קודם כל אתה יכול להחתים כל שחקן שאתה רוצה, יש בקרה תקציבית אם אתה יודע עליה. כן. שגם בשנה שעברה החתימו שחקנים והיו שחקנים, ובסך הכל מי שפתח את העונה זה אני ועוד שחקן אחד שפתחנו עם 9 ילדים את העונה. נכון. אז ככה שיכולים להחתים ויכולים להביא, אבל איפה לשלם? זהו, להחתים זה לא בעיה, יש בקרה תקציבית ולכל שחקן אתה צריך לבוא ולתת ערבויות, יכולים להחתים את כולם, אבל תכל'ס זה שרבינוביץ' צריך להשאיר.